שנאמר במסכת סנהדרין צדיק זין עמוד א', אנשי, יש אנשים שמסתובבים מעיר לעיר, ולא יכוננו. אנשי גבול, הלכו מעיר לעיר, ואף אחד לא ירצה לעזור להם. מי זה אנשי גבול? מי החיילים שהכי מסתכנים? בשכם? בג'נין? בעזה, בלבנון? או בקריה? מי יותר בסכנה? מי יותר בסכנה? איזה חיילים יותר בסכנה? בג'נין, בשכם, חברון, עזה, לבנון, או בקריה או בתל השומר? בשקם שהוא יושב. איפה יותר, איפה יותר הוא מסתכן? בגבולות. אומרת התורה הקדושה, בגבולות צדיק שלי, ואנשי הגבול, ככה כתוב בגמרא, יסובבו מעיר לעיר, מה יסובבו? ילכו מקום למקום, ולא יכוננו. אומר דע לך, את מי מעריכים פחות? את מי שמסתכן יותר. לא אוהבים את מי שרוצה שתשתנה. לכן אומר רבי נחמן, הקדוש ברוך הוא אוהב אותם ביותר, כי בודדים הם, ואין מי שיכונן, אין מי שחס עליהם. ככל שתהיה יותר אמיתי, משה, ככל שתהיה יותר עם הלב, ככל שתרצה לשנות מישהו יותר, ככל שתרצה שהוא ישתנה את הדרך הקלוקלת שלו, דע לך שיעריכו אותך פחות וישנאו אותך ביותר, כי אתה בא לשנות. ומי שבא לשנות, אומרת הגמרא, משיג אויבים, הרבה לא. יש לו הרבה אויבים. לכן אומרת הגמרא, שהקדוש ברוך הוא ביותר אוהב את אלה שמחזיקים, את אלה שמחזיקים באנשי גבול. עכשיו אתה יושב בבית, גדי, אתה אוהב את החיילים שלנו? אני מת עליהם. כל חייל צריך לקבל משכורת לפחות של איזה כמה, לא מעט כסף. בסדר, נגיד שכמיסט יקבל 7,000 שקל, סבבה, 8,000 שקל. אחד שנכנס לעזה להסתכן, כמה היית נותן לו משכורת? הנה, אני מחזה 7, כמה לעזה? 20. 20? אמת? כל למה הוא שומר עליי? הוא מציל אותי? בזכותו יכול להיות, ייתכן שהבן שלי מחר ילך לבית ספר בביטחה? שיהיה פחות פיגועים? יהיה פחות אסונות? למה? כי יש מי שמסכן את החיים שלו, שייתכן ואימא שלו בלילה תקבל הודעה בבוקר שהבן שלך לא יחזור יותר? אז אם שכמיסט או איזה ג'ובניק, או, שהולך בבוקר, חוזר בצהריים, מקבל 8,000, כמה יקבל אחד שנכנס לעזה ולבנון ומסכן את החיים שלו? כמה הוא צריך לקבל, גדי, לדעתך, אמרת? עולם ומלואו? אומר הקדוש ברוך הוא, ובמשל ונמשל על בני אדם בעולם הזה, כולם מבינים ששכרם צריך להיות כפול ומכופל פי כמה. ומה עם בני תורה שלומדים ומלמדים וכל מטרתם לשנות בני אדם ולקרבם לאלוקים? למה אדם לא מעריך את שכרם מלתת להם פי כמה או כמה? יש לך עכשיו איזה רב שבא לשנות, בא לצעוק. ההפך, זה החייל שהולך להסתכן למען השם. זה החייל שהולך להסתכן למענך. למה ייתכן שעכשיו יהיה לו כמה שונאים? יהיה לו כמה אויבים? יהיו אנשים שיערבו לו, לא יאהבו אותו. למה? הוא בא להגיד דברים קשים, אבל הם נכונים. הם יצילו לך את החיים. אותם לא מעריכים. כמה אתה כועס שאתה רואה חייל, הולך להסתכן, מרוויח 300 שקל, ויכול לחזור בתור גופה הביתה. אתה אומר, מה זה? כל חייל שהוא חייל מקצועי בצבא, בכל מקום כמעט בעולם תוקן, ארצות הברית, חייל קרבי מקבל 5,000-6,000 דולר. בן דוד שלי לא היה קרבי, היה מקבל 2,890. כמה צריך להעריך את האלה שאהובי השם הם, שמסכנים את עצמם, הולכים ממקום למקום, צועקים. אם אתה מכיר מישהו כזה, רב שכונה, רב כולל, הרב שלך, אני לא יודע מי, שאתה רואה אותו שהוא מסתכן. ההפך, קרא לו לשיעורים. תביא אותו, תתמוך בו, תעזור לו, כי בזכות שהוא עוד יהיה כמו שהוא, ואתה תחזיק בו ותתן לו כוח, הוא יוכל לשנות בני אדם. ואם ישתנו בני אדם ויהיו טובים יותר,
יהיו פחות אסונות, כי כגודל האבונות והעבירות שעושה האדם והאבונות, כך גודל האסונות והצרות.